שלום לכם. ב-10 לנובמבר 1975 השווה ארגון האומות המאוחדות את הציונות לגזענות. ההחלטה עוררה הדים רבים ויצחק רבין כינה אותה אז ניסיון התנקשות בחייה של מדינת ישראל. מי שהיה אז שגריר ישראל באום, חיים הרצוג זכרונו לברכה, עלה אל דוכן הנואמים ובנאומו המפורסם טען שלא מדובר כאן בעוד תקיפה אנטי-ציונית או אנטי-ישראלית. מדובר בלא פחות מתקיפת הדת היהודית שהיא אחת הדתות הוותיקות ביותר בישראל. היסטוריה. למען האמת, תחושת חוסר הנוחות מהאתה בחרתנו היהודי ליוותה לא מעטים מבני עמנו לאורך הדורות. הרפורמים למשל השמיטו וניקו מסידורי התפילה שלהם את כל הפסוקים שעוסקים בבחירת ישראל. הם טעו משתי סיבות. א', האנטישמיות לא נעלמה. ב', משום שבהחלטה הזאת הם גילו חוסר הבנה בסיסי בערכים האנושיים. ערכים אנושיים הם לא טובים ולא רעים. הם חיוביים כשהם תורמים לחברה. חברה ולפרט, והם שליליים כשהם נוטלים מן החברה ומן הפרט. וכך גם הגזענות. הגזענות, על פי הסופר המפורסם והפילוסוף היהודי אלבר ממי בספרו, הוא מגדיר את הגזענות כשלילית בגלל סיבה אחת. והוא אומר כך, הגזענות היא ייחוס ערך כללי או מסוים של הבדלים מדומים או ממשיים, אבל מדוע היא שלילית? משום שהיא נועדה לטובתו של המפליל ומתוך פגיעה בקורבן. משום שהיא נועדה להצדיק תוקפנות או זכויות יתרות. כלומר, תחושת העליונות היא לא טובה ולא רעה. היא רעה כשהיא מקנה לעליון לקחת מן התחתון, והיא טובה כשהיא מחייבת את העליון להעניק לתחתון. לכן, אנחנו לא צריכים להתרגש כשמאשימים אותנו בגזענות. כל מה שצריך לבדוק זה האם תחושת העליונות היהודית, האם אתה בחרתנו היהודי, לקח מן העולם או נתן לו. כל מה שצריך זה רק חשבון. העם היהודי קיים 3,300 שנה ויותר. מה לקח העם היהודי מן העולם ומה נתן לו? מה תרם האתה בחרתנו לאנושות ומה נטל ממנה? אז חשבון בבקשה. האם העם היהודי בנה את הקולוסיאום? האם הוא זה שהמציא את תרבות הגלדיאטורים? האם העם היהודי הוא זה שהמציא את מלחמות השברים ואת תרבות הציד? האם העם היהודי הוא זה שבנה מחנות ריכוז ותאי גז מתוך תחושת עליונותו? האם העם היהודי והדת היהודית שעבדו עמים אחרים לקפו עליהם את דתם בכוח הזרוע והחרב או בכוח הממון? האם הם המציאו את מסעי הצלב ואת מלחמות הג'יהאד? האם העם היהודי הוא זה שתרם לאנושות את הקולוניאליזם המושחת? האם העם היהודי הוא זה ששיעבד עמים באפריקה ושדד את אוצרותיהם? האם אתה בחרתנו היהודי אחראי לזה? חברים יקרים, אתה בחרתנו היהודי תרם לעולם ולא נטל. היהדות נתנה לעולם את המוסר, את המצפון, את התנ"ך, את עשרת הדיברות. היהדות היא זו שאחראית לכך שבבניין האומות המאוחדות יושבים שגרירים של אומות דיקטטוריות שמתנהגות כלפי אזרחיהם בצורה הרבה יותר אנושית מאשר העמים הנאורים בימי הביניים באירופה. לכן, כשמאשימים אותנו בגזענות, אל לנו להתבלבל. צריך לזכור, עליונות איננה גזענות. עליונות היא בחירה. השאלה מה הבחירה הזאת גרמה לעם הנבחר לעשות, לקחת או לתת. זו הסיבה לפסוק המובא בפרשת השבוע, פרשת אמור. אחרי שתורת ישראל מלמדת את הכהנים על מעמדם הרם והניסה ועל זכויותיהם היתרות ביחס לשאר בני העם היהודי, היא מזהירה אותם בפסוק נוקב. ולא תחללו את שם קודשי ונקדשתי בתוך בני ישראל. אומר רבי אברהם אבן עזרא, הפסוק הזה נאמר לכהנים, לבלתי ירום לבבם בעקבות בחירתם, בעקבות הבדלתם משאר בני ישראל. רבי עובדיה סיפורנו כותב בספרו על התורה לפסוק הזה שאותו הזכרנו עכשיו, ולא תחללו את שם קודשי ונקדשתי בתוך בני ישראל, את המילים הבאות: אתם המקודשים ללכת בדרכי, לא תחללו את שם קודשי בפעולות חסרות ומגונות. התורה מלמדת אותנו שהבחירה והעליונות יש בהם מעלה ויש חיסרון. המעלה, כי הן מחייבות את הנבחר לתת ולא לקחת. החיסרון, היא יכולה להקנות לו תחושת עליונות פסולה, גזענות שתגרום לו לקחת מאלה שמתחתיו ולא לתת להם. ולכן לאחר הבדלת הכהנים מזהיר אותם הקדוש ברוך הוא, ולא תחללו את שם קודשי ונקדשתי בתוך בני ישראל. תהיו אור לגויים, תתנו ולא תחללו.
ואל תיקחו. לכן, למרות שארגון האומות המאוחדות ביטל את ההחלטה ההיא מ-1975, אצלי במשרד החלטת האום כתובה עד היום הזה, תלויה ככתבה וכלשונה, להזכיר לנו שאנחנו עם נבחר ולא גזענים, שתרמנו ולא לקחנו. אבל לא פחות חשוב מכך, לזכור גם לעתיד, בחירת ישראל מחייבת אותנו להיות אור לגויים ולא לקחת מהם. ולא תחללו את שם קודשי ונקדשתי בתוך בני ישראל. שבת שלום לכם.